מה עושים שם בהפגנות האלה? אבל דברים קשים אני לא יכולה לספר לך. דברים קשים? כן. קשה מה? לעמוד? כן, קשה לעמוד. אבל מזל שיש שם כיסאות כאלו. לא כיסאות, דברים שאפשר לתת אותם. אוקיי, אבל מה זה הפגנה? בואי נראה לי מה אתה רוצה. לא, בואי לשם על הצוק. בואי נסתכל על אנשים מלמעלה. רגע, פריקי. מה, צועקים שם דברים? דמוקרטיה. מה זה המילה הזאת? המילה הזאת זה אומרת שכל האנשים בוא נחליט איזה דבר טוב נעשה בארץ שלנו. הבנתי. כל האנשים יוצאים לבית. מה, והם רוצים לעשות דברים טובים? כן. למה? כי יש דברים רעים? כן. היה מלחמות. כן. וואי, חמרו את זה בחדשות ממש. היה מלחמה אחת. רגע, אני... בואי מפה. בוא נעלה למעלה. עכשיו רואים... אוקיי, אז איזה מלחמות זה היה? היה מלחמות קשים. כן. כל ישראל עבדה בזה. מה, כל ישראל עבדה במלחמה? יואו. מה, עד עכשיו אתם הולכים וצועקים דמוקרקה? לא, דמוקרטיה. בשביל שיעשו דברים טובים? לא, אנחנו צועקים את זה שכולם יחליטו ביחד כן. איזה דבר נעשה. אנחנו כאילו ככה עושים את התוכנית שלנו בגלל שהרומאים כאילו רעים באו להרוס לנו את ישראל. אוקיי, אז רגע. אז אנחנו עושים את התוכניות. אז רגע, רק כדי להבין רק כדי לראות שאני מבין, כי אני לא מישראל, כי אני גר בארצות הברית, את זוכרת. הרומאים באו, עשו מלחמה, כל ישראל עבדה בשביל זה, ועכשיו עשינו תוכניות, כדי לעשות אותם צריך לצאת ולצעוק דמוקרטיה. זה מה שקורה? כן. אוקיי, בוא נלך לשם. בסדר גמור.